Jetzt mal. Hi. פרקי אבות, פרק ב', רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שעבור לו האדם, כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר עבירה כנגד הפסדה. להסתכל בשלושה דברים, אין הטבה לידי עבירה. רבי, זה רבי יהודה הנשיא, הוא רבנו הקדוש, הוא שכתב את המשניות, והוא פותח בפרק ב' וכותב איזו היא דרך ישרה, זאת אומרת דרך הכי נכונה, מדויקת, שיעבור לו האדם, פירושו שיברר לו האדם שידבק בה. איזה דרך נכונה להתנהג. כך פירשו רש"י, גם הרשב"ץ. שניהם פירשו אותו פירוש. כוונה שאיזה דרך הוא יברר לו להתנהג בה. רבי עובדיה מברטנורה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, כותב שהיא דרך שהיא נוח לו ונוח לאחרים. זאת אומרת, השמיים ודאי נוח, אבל הכוונה שיהיה גם הוא יתאים לו הדרך הזאת, והדרך שתהיה טובה גם בשביל אחרים. לפעמים בן אדם נוהג באיזה מנהג טוב, זה טוב בשבילו, אבל לאחרים זה מפריע. דוגמה, הוא נוהג באיזו מידת חסידות בבית ולא רוצה לאכול בשר, נגיד, כל משך ימי השבוע. אבל לבני הבית זה קשה להם. הם צריכים לבשל דברים אחרים או שאין להם מספיק כוח. אז הוא צריך תמיד לכלכל דבריו במשפט דברים שיתאימו גם לבני הבית. וכן כל מיני מנהגי חסידות או חומרות וכדומה, מה שהוא יודע שזה לא מפריע לבני הבית והם יכולים להתנהג בה. אז הוא אמר שהיא תפארת לו. מה זה תפארת בדיוק? מה הכוונה תפארת? אלא אומר מזככת לו את ליבו. כלומר, על ידי המעשה שהוא יעשה, הוא יהיה יותר זך, יותר טהור, יותר קרוב לאבינו שבשמיים. ולא רק מקרבת אותו, אלא מקרבת אחרים. וצריך להבין מה המשל. לדוגמה, איזה משל יש לכאן? הרשב"ץ כותב, בשמשון בר צמח, כותב כגון שיש אדם שהוא קמצן מדי. כל דבר קטן יש לו דקדוקי עניות. זה עולה כך וזה עולה כך, ודברים קטנים, פעוטים, עושה על זה חשבונות. אז זה לא כל כך טוב לאחרים, גם לסובבים אותו. ויש תופס צד הפוך, שהוא פזרן, מפזר ממון יותר מדי. ואז לפעמים מגיע אמצע החודש, אין כסף. או כמו אם יש חס ושלום מצב כלכלי כמו עכשיו לא טוב, אז גם הוא אפילו שהוא, או נאמר שהוא עצמאי או שכיר ועכשיו אין הכנסות, אז הוא נתקע, מתחיל לעשות חובות, אז זה לא טוב. צד אחד לא טוב קמצנות מדי, צד שני פזרנות מדי לא טוב, אלא בדרך האמצעית יברר לו את שביל הזהב באמצע. כמו שכתב הרמב״ם. הרמב״ם גם כן הביא במשנה הזאת לגבי מידות ויחסים בין אדם לחברו. יש אדם שהוא כעסן, מאיר חמה, כל דבר מיד מתקיף, מיד צועק. אני לא מדבר על מילה דשמיה, מילה דשמיה
צריך לכעוס. אז רבה זוהר אומר, אם ראית תלמיד חכם שהוא כועס, זה לא כעס מצד הסתרה האחרה. זה כעס מצד הקדושה, הוא מקנה לכבוד השם. צריך להיות קנאי. אבל אני מדבר בשאר העניינים, למשל נגעו בכבודו, הוא כועס. ויש ערך אפיים יותר מדי. זאת אומרת, נהיה יותר מדי מתוק, איך כתב הגאון מבינה עליו השלום. אנחנו אומרים, כל בוקר, לפני הודו, הוא היה אומר, אז פנים לגהנם, ובושת פנים לגן עדן. הוא אומר, מה חידש לנו התנה, יהודה בן תימן? הוסיף, אף פנים יהיה לגהנם, בושת פנים בגן עדן. ודאי, מה, בגן עדן יביאו עזי פנים? מה להם בגן עדן? וכן בגהנם יביאו בושת פנים? אומר לו, הכוונה פה בעולם הזה, יש חכם שהוא תקיף. ואם רואה עוברים על דברי השם, הוא מוכיח אותם, ועומד בפרץ עד שמתקן את הדבר. ויש חכם מטבעו, ככה הוא, נחתן, ועד רבה הוא יבקש ממך מחילה. סליחה, בבקשה, תודה, וכל דבר יאמר הן הן. זה אם יבוא ואיזה אנשים שהם לא כהוגן, לא מתנהגים נכון, ירכבו עליו, הם יכניעו אותו. זאת אומרת ככה, אז פנים, תמיד חכם שהוא אז, תוליך אותו לעיר ששם יושבים אנשים של גיהנם. שאם יעברו עבירות או יפרצו חומת הדת, יפרצו את השבת, יפרצו את הצניעות, יפרצו כל מיני הנהגות שהן תורניות, הוא יעמוד כנגדם ולא יראה ולא יחת. ישיב להם מלחמה שערה, שני רשעים שברת. זה טוב, אבל אם תשלח אותו לאנשים שהם רכים, לא מתאים. וכן, אם יש לך חכם שהוא בושת פנים, הוא ענוותן וכל דבר, מכניע את עצמו, מתנהג בערך אפיים ובנחת רוח יותר מדי, זה תשלח אותו לגן עדן. תלמידי חכמים, צדיקים, חכמים, שיש להם דרך ארץ, אז מתאים להם, זה מתאים ומתאים. כל דבר צריך לדעת איך להתאים אותו, היכן הוא שיהיה. או החכם עצמו. כשיש אנשים משחיתי דת, משחיתי התורה, צריך להיות אז כנגדם, יעמוד כנגדם כאריה. ואילו אם יש אנשים שהם צדיקים, יראי שמיים, תלמידי חכמים או תלמידים שלו, ילך איתם ברכות, בנחת רוח, בערך אפיים, במתק שפתיים, זה אותו דבר. אומר, אז זה גם, מי שכועס, כל היום כועס, זה לא טוב. או אדם עצמו, שהוא כל היום מחייך. אז כולם הוא מחייך, מחייך, מחייך. אז לא יודעים, הוא תמיד שמח. יש, צריך לדעת, האדם, המשנה במסכת דרך ארץ אמרה, שאדם תהיה דעתו מעורבת עם הבריות. לא יהיה אבל בין החתנים. עכשיו יש בית של חתנים, חתן וקלה, הוא בא לשם ומדבר דברים של צער, של בכי, או מזכיר למשל בשבתות, בחגים, כך וכך חס ושלום היה, לא יבוא ולא יהיה הרוגים, כך וכך מתים, כך וכך זה, עושה להם תשעה באב ביום, יום שמחה, לא מתאים. וכן לא יהיה שמח, צוחק בין האבלים. הולך לבית אבלים, מספר שם בדיחות, זה לא מתאים. שם צריך להגיד דברים שמכנעים את הלב, כדי שיהיה גם החי ייתן לליבו, גם נשמת הנפטר, הוא נרגע ושמח ששומע דברי אבל, דברי הספד, וענייני העולם הבא, יש לו בזה נחת רוח. אותו הדבר אומר, תפארת לעושיה, יש אדם שהוא נהות אחרי האוכל.
רואה אוכל שוכח את עצמו. אוכל למשל, אכל נגיד, ראה פה יש פלאפל, יש זה, אכל. אחרי זה יש פה פיצות, עבר, יש חנות פיצות, מריח טרח של הפיצות, צ'יפסים, אוכל. אחרי זה בא לבית, אומר אני רעב, אוכל. כל מקום אוכל, אוכל, אוכל. זה כמו עשיו, זה לא טוב. כנגד זה יש אדם, הוא נזיר. כל דבר, לא, זה לא בשבילי, זה לא טוב, זה ככה, זה ככה. תהיה באמצע, תיקח משהו, תטעם, תיקח איזה משהו לאכול, אל תהיה יותר מדי מתרחק מן הבריות. גדולה לגימה, לפעמים נכנס לאיזה בית ונותנים לו, מגישים לפניו דברים שהם קשרים, דברים שהם מן הצומח ומאוסרים והכל בסדר, הוא מכיר אותם. תטעם, תאכל מעט כדי לכבד אותם, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. וכן, יש אדם שהוא קשה, הוא לא מתפייס, מקשיב לו מחילה, לא, הוא כועס, הוא ממשיך לכעוס, לא טוב. ויש להפך, מה שעושים לו, מדברים איתו בעדינות, מסבירים לו, לא מבין. צריך לדעת, תמיד, איך כתב הרב חידה למשל, אומר, הולכים לבית היולדת, ללמוד שם תורה, יש מצווה גדולה, היו נוהגים בירושלים, לפני 300 שנה, הגאון יעבץ כך הביא גם, שכל לילה מהלילות של הלידה שהייתה יולדת בן, היו יושבים איזה שעתיים, לומדים תורה והולכים. לילה האחרונה, יושבים כל הלילה, אבל לא איפה שהיולדת והתינוק נמצאים, חדר אחר או באותו חצר, אז יושבים שם. אומר הרב חידה, אבל תיזהר שאם היולדת נמצאת שם והם לומדים בקול, שלא להפריע את השינה שלה, כי היא זקוקה להרבה מנוחה ושקט אחרי הלידה, אז יעשה כל ערום, יעשה בדעת. אז תמיד צריך להיות בדרך אמצעית שישים לב. כמו סיפרו על רבי חיים פלאצ'י, עליו השלום. כך כתב בנו, רבי אברהם פלאצ'י. אומר שהאביו קיבל את כתר הרבנות בעיר איזמיר, והיה ראש הרבנים שם, והתחיל ללמד תורה, ואחרי זה היו בארבע שבתות בשנה, שם היה הוא דורש, כל בתי הכנסת שבעיר נסגרים, באים לשיעור שלו, לדרשה שלו, 30,000 איש, וכולו היה מצלצל כפעמון. אלוהי, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והיה, הרי שהיה גומר את הדרשה, סביבות 16:00, פללו מנחה, הולך לביתו לעשות סעודה שלישית. שבת הגדול, שבת קלה, שבת תשובה, ושבת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק. אז היה חוזר, והיה מקיף את השכונה. והולך מדרך יותר ארוכה, ואנשים היו מלווים אותו, איזה 100-200 איש מלווים אותו. אז בנו יום אחד אמר לו, אבא, אתה עייף. אחרי הדרשה התעייפת מאוד. וזה, מפה, למה אתה הולך? אתה מקצר. אמר לו, אני יודע מה שאני עושה. תניח לי. אחרי זה שבאו לבית, אמר לו, תדע, אני למה הקפתי את הדרך? כיוון שבדרך שם גרה אלמנה של הרב שהיה לפניי. והיא, כשתראה אותי עובר, ותראה את כל הקהל שהולכים אחריי, תחמץ ליבה, יכאב לה. תגיד, איי, אם בעלי היה חי, עכשיו היה כזה כבוד היו עושים לו, עכשיו בא החכם ולקח את הכבוד הזה, אז אני לא רוצה לגרום לצער. בשביל זה הקפתי את כל השכונה, כדי שהיא לא תרגיש ולא תראה איזה בעל רגש. גדול היה, וכך צריך להיות האדם. כמה שהוא יותר גדול, כך יותר רגישות וחוכמה כדי לדעת איך להתנהג. וכן, יש אדם שיש לו כל הזמן מדוכדך. כל דבר קטן שיש, עצב. אפשר להשקעית לו עליכם את המגפה הקורונה, פחד. בוא,
הוא נוגע פה, אוי ואבוי, יהיה זה, יהיה זה, ואף אחד לא יבוא אליו, הוא לא ילך לאף אחד, לא מדבר עם אף אחד, אפילו דרך 10 חלונות. צריך כמה מסכים כדי בכלל לראות אותו. בקושי מדבר בטלפון, גם פחד שמא דרך קו הטלפון יעבור החיידקים. יותר מדי. אז עושה לאנשים גם קשה, נהיה להם פחד. ויש יותר מדי פתוח. הולך, לא שם מסכה, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, ולא מסכה, ולא שם כפפות, לא שם שום דבר, ונוגע איפה שיהיה, לוחץ ידיים של אנשים, מחבק אותם, מנשק אותם, יש מנשק את היד של הרב, מלקק לו את היד. אם לא ירתי דעות אמצעי, באמצע, לא יותר מדי ולא יהיה יותר. אותה דבר כמו שחכמים אמרו, איך אמר? הוקר רגלך מבית רעיך. יש לו חבר טוב, אז הוא לפעמים אומר לו, תבוא אליי, נאכל יחד, נלמד יחד. אז יושבים, לומדים. אל תלך הרבה. פעם בשבוע, מקסימום פעמיים בשבוע. למה אחר כך תימאס עליו או על בני ביתו? יגיד, אוף, עוד פעם בזה, כל יום מגיע. אם יש לו איזו דלת צדדית או מקום פינתי ואתם לומדים שם כל פעם, משהו אחר. אבל ביקורים, מה שעושה ביקורי בית, הולך אצל חמים, הולך אצל הוריו, הולך כל יומיים, כל שבוע, הוא יותר מדי. צריך כל דבר במידה ומשקל. להיות אהוב, להיות חביב, להיות קל, לא להיות יותר מדי. מצד שני, לא להתנתק לגמרי, או ליוצא פעם אחת בשנה, או פעמיים בשנה. לא, קצת יותר. תעשה כל איזה חודש, פעם אחת בחודש דיים, תעשה כמה שיכול, אז תמיד להיות באמצע. כך כתב גם רבנו יונה עליו השלום, הוא המפרש הגדול של התלמוד וגם של המשנה. הוא היה בזמן הרמב"ן עליו השלום, רבי משה בר נחמני. אמו של רבנו יונה הייתה אחות אביו של הרמב"ן, רבי משה בר נחמני. היו בני דודים. נוסף לזה, התחתנו הרמב"ן עם רבנו יונה. בנו של הרמב"ן, קראו לו רבי שלמה, תמיד חכם היה, נשא ביתו של רבנו יונה. אחרי זה, אחרי איזה שנה, שנתיים, נפטר הרמב"ן. והוא היה יושב, היה יושב שם אצלו בבית, אני החלפתי, נפטר רבנו יונה. אז חמיב של רבנו רבי שלמה, מחותן של רמב"ן, נפטר. נפטר רבנו יונה, ואשתו ילדה בן של רבי שלמה. אמר לו הרמב"ן לבנו, אפילו שאני קדימה, אני האבא שלך, אתה צריך לקרוא על שמי, אתה תקרא על שם רבנו יונה, כיוון שהוא השנה שלו תוך שנה נפטר, ואולי יתקיים וזרח השמש ובא השמש, על ידי שהוא יהיה יקרא על שמו, יצא תמיד חכם כמוהו. באמת כך היה, שאחר כך הילד הזה גדל ונהיה תמיד חכם כמו הסבא, כמו שני הסבים שלו. אתה רוצה מצד זה מאידך גיסה, אז זה מאידך גיסה. אז הם היו מחותנים. רבנו יונה היה ענק גדול בתורה, כמו הרמב"ן, לא פחות, באותו דור, והם היו חברים, והיו מוכיחים זה את זה. ואיך הרמב"ן, עליו השלום, בר נחמני, היה גם רופא, כמו הרמב"ן, היה רופא. והיו באים אליו אנשים לבקש ממנו רפואות וכל מיני עניינים. והיו באים אליו גם בשביל, לא עליכם, עקרות היו באות, והיה נותן להם תרופות ומתרפאות, והיו יולדות.
שמעו מזה גם הגויים, הגויים בספרד שמה, אל הרשעים, באו אליו גם כן. והיה נותן להם תרופות, ורבנו יונה לא מצא חן בעיניו הדבר. כתב לו, עד מתי אתה מרבה זרעו של עמלק בעולם? אבל הרמב"ן אמר, זה מפני דרכי שלום. הרי המשנה בגיטין אומרת, מרפאים גויים, מרפאים חולי גויים עם חולי ישראל. משום דרכי שלום. שומע, קולות. כן. אז מרפאים אותם. מרפאים אותם משום דרכי שלום. לכן כתוב שם, קוברים גויים עם מתי ישראל מפני דרכי שלום. זמנו הרפורמים ממח וידח שמם, הם רצו, מתה איזו גויה אחת שהם נתנו לגיור, קברו אותה בראשון לציון, שם. אז הם אמרו, כתוב, קוברים מתי ישראל, מתי גויים עם מתי ישראל. היה מרן חכם עובדיה עליו השלום, כמה שהיה רך, פה עמד קשה, צעק עליהם וזעק, יצא נגד הממשלה, נגד כולם. אמר להם, חס ושלום, מה, יקברו גויה עם יהודים? בשום פנים ואופן. הוא לא אבל כתוב כך במשנה, אומר, אתם לא יודעים לי את הפירוש. הפירוש לא תקברו עם ליד. פירושו, כמו שאתה מטפל במתים של יהודים, יטפל להבדיל גם במתים גויים. בכל אחד בחלקה שלו. והיה שם החלקה, קברו את המרשעת שם, גויה, שעברה גיור רפורמי בתוך חלקה של ישראל. הוא פקד עליהם להוציא את כל המתים היהודים הקבורים מסביב, להעביר אותם למקום אחר, שהיא תהיה בודדת, בדד. תשב שם בדד, הרי בגיהנם. מה יעשו איתה אלה שהם בגן עדן? לכן צריך לדעת כל דבר, איפה המקום שלו. כל דבר, כל עוף למינו ישכון, וכל עורב למינו יתערב, ובן אדם בדומה לו. אז זה צריך כל דבר. עוד כותב רבנו יונה, עוד ביאור למשנה, שקיים כל מצווה בזמן שלה. דוגמה, הוא מחכה, הוא לא מפלא מנחה. מחכה עד ששקעה חמה, ויוצאים הכוכבים, ואז הוא עושה תפילת מנחה. איזה תפילת מנחה זה? זה גמרנו. עכשיו ערבית שתיים. או, למשל בשבת, עושה הסעודות מאוחר, אז הוא גומר את הסעודה של הבוקר, גומר אותה בשעה שתיים. עכשיו עד שהולך ישן, מצווה, מעריך בשינה. בשבת שינה, בשבת, תענוג. איפה תורה? הר קם, פנה מנחה, עושה סעודה שלישית, 10 בלילה. זה סעודה שלישית, זה צחוק, זה זמן שכבר צריך לישון. מה אתה עושה? כל מצווה, תעשה אותה בזמנה. מצוות הסעודות בשבת. מאיפה למדנו? כתוב פסוק. ויאמר משה, איכלוהו היום. כי שבת היום לאדוני. היום לא תמצאו בשדה. דרשו רבותינו, כתוב שלוש פעמים היום. השלוש פעמים היום נם בחתקה סובר 4 סעודות, 1 בלילה, 3 ביום, אבל הלכה אנחנו עושים 1 בלילה, 1 בבוקר לפני הצהריים, 1 אחר הצהריים. אבל ביום, לא עושים בלילה, מה שעושים מוצאי שבת, זה נקרא סעודה רביעית. זה לא, זה סעודה רביעית. הם קוראים לזה מלווה מלכה. למה אוכלים בוטנים מושקדים? אז זה בכל דעום. לא, אנחנו עושים עם דחם. מצווה לעשות עם דחם. סעודה שלישית לפחות פת. מראה מפרשת. לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת, ואפילו אינו צריך אלא לכזית. ואיפה למדנו גם? כי לפני כן אמר, לעולם יסדר אדם שולחנו בליל שבת, ואפילו אינו צריך אלא לכזית. לעולם יסדר אדם שולחנו מוצאי שבת, אפילו אינו צריך אלא לכזית. אז מכאן למדנו מה זה בלילה, גם זה בלילה.
אז בליל שבת מצווה לאכול בלילה, גם במוצאי שבת מצווה לאכול בלילה. אז זה עושה מצווה בזמנה. מביא משלוח מנות, עכשיו בא ומשלוח מנות. מה זה? אומר, זה בפורים, אני לא הבאתי, זה משלוח מנות של פורים. הרי פורים משלוח מנות. הוא בא לאכול היום מצה, לא רק יותר. אם רוצה לאכול את הענוג, בסדר. אבל מצוות מצה זה בזמנה. יושב בסוכה, מתי הם בסוכות יושבים? בסוכות יש בשבעת ימים, בסוכות. אז כל מצווה יש לה את הזמן שלה. זה תפארת לו מן האדם, שעשה כל דבר בזמנו ובמקומו. וכן, כמו שאמרו שם במשנה, לא יהיה לובש לבן בין השחורים. כולם עושים שחור, הוא בא לובש לבן שונה מכולם. או להפך, חסה שלום. כולם לובשים לבן, והוא לובש שחור. אז לא יהיה שונה מאחרים לעולם, תהיה אדם לעתו מעורבת עם הבריות. עוד דבר אחד, יש במסכת מועד קטן, דף ת', שם הגמרא אומרת, שהיה להם על הפסוק, היה להם קושיה. כתוב פסוק, פלס מעגל רגליך. זאת אומרת, אתה צריך להיזהר תמיד ללכת כמו פלס. בכל ההנהגות שלך תתנהג פלס מעגל רגליך. במקום אחר כתוב, מעגל רגליך פן תפלס. זאת אומרת, לא תלך בדרך ישרה, דרך אחרת, עקיפה. אז מה מדובר פה? אז על מה אנחנו אומרים? פעם אומר, פלס מעגל רגליך, פעם מעגל רגליך פן תפלס. ושיבה הגמרא, שכאן מדובר, שיש כאן על מצווה שאי אפשר על ידי אחרים, כאן במצווה שאפשר על ידי אחרים. צריך להבין מה הכוונה. דוגמה, הוא אומר, אתה אומר לו, נו, אתה בא בשבת בית הכנסת? הוא אומר, לא, אני נח, בשבת אני נח. אתה עושה קידוש? הוא אומר, לא, לא צריך לעשות קידוש. אבל התורה אומרת, וקידשתו, כתוב זה קדש. הוא אומר לו, הוא השכן שלי מקדש, מקדש במקומי, אני מוציא אותי ידי חובה. בלי שהוא שומע, הוא סומך על אחרים. אז אי אפשר לעשות על ידי אחרים. כל אחד ואחד מישראל, בן איש, בן אישה, חייבים לשמוע קידוש בליל שבת. אותו דבר, הבדלה במוצאי שבת. כבדהו, קדשהו בכניסתו וביציאתו. אז זה מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים. או אתה שואל אותו, תגיד, היום הנחת תפילין? אומר לו, למה לא הנחת? אומר, השכן שלי מניח, אבל הוא מכוון עליי. מה זה שווה? אתה צריך, התורה ציוותה, קשרתה מלאות על ידיך. כלומר, אתה, ביד שלך, אתה צריך לקשור תפילין. והיו לו את עטפות בין עיניך. זה לא מצווה שאפשר לעשותה על ידי הערב. יש, למשל, לימוד תורה. הוא חייב לקבוע עיתים לתורה כל יום, אבל הוא לא יכול כל היום, הוא עסוק או שהוא עשיר, יש לו עסקים הרבה. מה הוא עושה? נותן כסף לישיבות, לכוללים או לתלמיד חכם. אומר לו, כך תלמד תורה, אתה לומד תורה כל היום, אז יהיה חצי שלי, חצי שלך. זה מועיל. למה? לא יכול, פלס מעגל רגליך. אומר לו שלמה המלך, אתה תלמד ביום, שעה ביום, שעה בלילה, שאר השעות, שים אצלך, כמו היה רבי יהודה רוזניס, עליו השלום. ויהודה רוזניס חיבר פירוש על הרמב״ם, קרא אותו משנה למלך. מזמנו, הגאון רבי משה חגיז, היה בירושלים לפני 350 שנה, היה גאון גדול, בקי בכל התורה, בכל חלקי התורה. היו בירושלים, היה להם רשימה, כוללות של ירושלים, זה נקרא מעין כולל, מעין כולל, זה היה הכוללות, והיו מקציבים כל חודש, נותנים לחכמים או לאברכים, לעניים, שלא יהיה ארבע כוסות.
נותנים להם לעניים, נותנים להם כסף. עכשיו, תם הכסף, אחת לארבע שנים היה נוסע חכם, כל אחד היה נוסע לאיזה מדינה או שניים, תלוי לפי הגודל של האוכלוסייה, נוסע. חכם אחד נוסע לכל טורקיה ויוון, חכם אחד נוסע למזרח, חכם אחד לתימן, חכם אחד לצפון, והיו עושים שם דרשה, והחכם שהיו שולחים צריך שיהיה בקיא בכל ההלכות. דיני שמחות, דיני אבלות, לא עליכם, הלכות שבת, הלכות מזוזה, תפילין, ספר תורה, בקיא בכל מכל כל. שאי אפשר לדעת איזו שאלה ישאלו אותו, או הקהילה שם, אפילו החכמים, הרבה פעמים מסתפקים בהלכות, רוצים איזה מישהו. היה רבי משה חגיז, היה גאון גדול היה. היה נוסע כל ארבע שנים בטורקיה. הגיע פעם אחת לעיר הבירה, קושטה, מאיסטנבול. הגיע לשם. הגיע לשם, אז כל חכמי איסטנבול, שם הרבה חכמים גדולים יש. יש שם גם איסטנבול, יש איזמיר, יש שם סלוניקי, זה יותר שייך ליוון, אבל טורקיה כבשה אותה. הסלוניקי, כל עיר היה לה חכמים גדולים שלה, והם היו קבוצה שהיו קנאים בכבוד החכמים שלהם, והם דורי דורות, יש שם חכמים. יש חלק היו מספרד, כמו בטולדו. טולדו זה העיר טוליטולה. היא עוד מזמן חורבן הבית, בית ראשון, כבר היו שם יהודים. גם באיסטנבול, בקושטה, יש שם יהודים שעדיין הם מזמן בית ראשון. שם שבעה בתי קברות ענקיים בכל העיר הזאת, ויש שם בתי קברות שקבורים שם יהודים כבר 2,500, 2,800 שנים. מקומות עתיקים מאוד. טוב, אז הוא הגיע לשם, והיה השבת הגדול, והכין שם שיעור תורה בדיני הפסח, וגם כל מיני פלפולים, זה בשביל התלמידי החכמים, שהם אוהבים דברי פלפול, וחצי הדרשה היה יותר להמונים, גם יש בזה אגדות, וגם חידושים, לדעת מה צריך לעשות בפסח, מה כן, איך עושים. והגיע לדרשה והיה דורש, בעל פה, במכין ובקיא בכל הסוגיות. באמצע היו לפעמים מקשים עליו קושייה, עונה להם במקום. ככה היה. והנה באמצע הדרשה הגיע איש אחד, לבוש מדהים של צבא, גנרל, וישב בין הקהל שם. טוב. והנה, לא ידעו מי זה, לא כולם הכירו אותו, חלק הכירו אותו, הוא היה יהודי, החלק לא הכירו אותו. פלאו מי זה איש צבא, בא לפה, מדהים. פתאום הוא ביקש רשות לשאול שאלה. שאל שאלה, גאון אדיר, בקיא בלשונות של הרמב"ם ועוד. תרץ לו. אז הוא יקשה לו במקום אחר, תרץ לו עוד פעם. קשה פעם שלישית, אמר לו, עכשיו אני עונה לך וזה האחרון. אני לא יכול כעת את כל הדרשה לעצור לדבר איתך שיעור פרטי. אחרי הדרשה אני אתן לך את כל הזמן שתרצה. כך היה. אחרי הדרשה פלפל איתו איזה חצי שעה, כולם עמדו תמהים מכולם. מי זה האיש? התברר לא פחות או יותר, היה רבי יהודה רוזניס, עליו השלום, בעל משנה למלך. הוא כתב פירוש על הרמב״ם, כמו הרמב״ם הוא המלך ואני המשנה שלו. והוא בפועל היה משנה למלך של טורקיה. עליהם שם הקיסר, היה כל כך גאווה, יש להם אימפרטור נקרא. יענו קיסר הקיסרים, מלך המלכים, וואו וואו וואו, בשר ודם, גוף שרוח, חוץ מכבודכם. קיצור הדברים, אז הכיר אותו, הכיר אותו, שאל אותו אחר כך מה המעשה, אמר תבוא אליי, אומר יש לי אכסניה, אומר אין דבר, בדברתי עם בעל האכסניה, הערב תהיה אצלי. אז ישב איתו, ישבו כמעט כל הלילה, פלפלו בדברי תורה. רבי משה חגיז
לרבי יהודה רוזניס. אז שאל אותו מה מעשיך, אמר לו אני כל יום צריך לשבת בבית המלך קרוב ל-4-5 שעות, ותלוי לפי הצורך. אמר לו מה תפקידך? אמר לו אני האפסנאי, הממונה על האפסנאות בצבא, ואז האפסנאות זה נחשב תפקיד בעל רמה גדולה, כי הוא היה צריך לדאוג לכל הסיפוק של צורכי הצבא, מחוט ועד צרוך נעל, מעניינים קטנים עד המאכלים והאוכל והתותחים ומה שהיה להם, רובים וכלי ציד וכדומה, כלי מלחמה וחיילים, הכל הוא היה אחראי על כל זה. אז היה יושב מבלה כמה שעות כל יום, אחר כך יושב ללמוד. אז מה עשה? אמר אני בטל תורה, אבל אני זקוק לבית המלך. גם זה טוב בשביל היהודים, שיהיה להם מישהו בתוך בית המלך, שאוכל לעצור איזה דברים, בפרט שהגויים תמיד מתקנאים לעושים כל מיני עניינים. אז שכר לו 3 תלמידי חכמים מובחרים מהעיר קושטה, והושיב אותם בביתו. נתן להם דירה רחבה משלו, ושם היה להם משרתים כל היום, היו דאגים להם לכלי מיטה, כלי שינה, ישנים שם, אוכלים שם, מתפללים שם, היה להם עניין שם כל יום, ובשבתות היו הולכים לבתיהם. ואמר להם, זה כדי שיהיה לי חלק בלימוד התורה שאתם לומדים, ותגנו עליי, על הבית ועל כל מה שיש לי, כדי שאני יהיה לי חלק, כי אני לא כל היום לומד. תראו כמה היו מתחסדים ונזהרים שיהיה להם מישהו שיהיה ילמד תורה במקומם. מכאן ילמד אדם שהוא לא יכול ללמוד כל היום, יחזיק בזה איזה תלמיד חכם, יחזיק בידו, ואם יכול יותר, עד רבה יותר. זה דבר גדול מאוד. אז זה אומר, כמו תפילין, כמו שבת, כמו ציצית, הוא אומר, הוא לובש במקומי ציצית, לא מועיל, או נישואים, יעלה על הדעת, הוא יגיד, אתה יודע מה, אני אתמוך באיזה חתן, ואני לא אתחתן. חשב לי כאילו אני התחתנתי, והוא יביא ילדים, אז חצי שלי, חצי שלו. לא הולך ככה. זה מצווה פרטית לכל יהודי ויהודי. אז זה כך מפרש עליו השלום הרמב״ם, שכך צריך. עוד יש לו קושיה להרמב״ם. יש לו שאלה, למה אנחנו רואים, ולפי זה הוא מפרש את המשנה הזאת. אומר למה אנחנו רואים, ידוע יש, שסה לא תעשה, ורמח מצוות עשה. כל המצוות עשה שבתורה, מספרם כמספר איברי האדם, 248. הלא תעשה שבתורה, מספרם 365. הרעש הזה. חלונות פתוחים, אולי מלמעלה. אז זה שסר לא תעשה כנגד הגידים באדם. עכשיו, ידוע, הלא תעשה נפורש בתורה, וחכמים בגמרא למדו מה העונש שלהם. לא כולם אותו דבר. יש לא עליכם הכי חמור 4 מיטות בדין. מה שאומרים ביום כיפור, על חטאים שאנחנו חייבים עליהם 4 מיטות בדין, יש סקילה, יש חייב שרפה, יש חייב הרג, ויש חנק. זה 4 מיטות בדין. אחר כך יש מדרגה פחות, זה קרת. אז 4 מיטות בדין דוגמה, מחילל שבת חייב סקילה. זה חמור מאוד. אחריה במדרגה, נאמר חילל יום טוב, הבעיר אש ביום טוב, או חיבה אש ביום טוב, זה חייב על זה ברמינן קרת. כמו אכל חמץ בפסח, חייב קרת. חטא בנידה, חייב קרת. נכנס להר הבית, מה שיש כאלה נכנסים ועושים ומצערים את הקדוש ברוך הוא, וגורמים זעם על עם ישראל חס ושלום, גם פה בארץ, גם למעלה בשמיים, זה חייב קרת, השם ישמור. והזר הקרב
יומת. אחר כך, פחות מקראת, יש מיטה בידי שמיים. לפעמים מת איזה אדם, ואתה רואה אותו, הוא צדיק, חסיד, יראי אלוקים. כולם שואלים למה מת? יכול להיות, או שהוא חטא, נכשל באיזה אבון שהיו על המיטה בידי שמיים, או שבגלגול קודם, זה שלום, מי יודע מה עשה, ולכן בא לידו מיטה כזאת. וכן, כמו שהגמרא אומרת, הגמרא אומרת שעל הורג ושוגג, הוא ינוס אל אחת מן הערים האלה וחי. אז למה הוא צריך לגלות? אומר אלה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? היה בגלגול שעבר, היה אחד שהוא רצח את השני. ולא נתפס, ברח הרוצח. ולא ידוע מי הרוצח. אז זה נרצח. הרוצח חייב מיטה. והוא חייב, והשני עשה איזה עוון שבנדחה ידו בגרזן צריך גלות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזמנם לפונדק אחד. זה עולה בסולם. מי זה? זה שחייב גלות עולה בסולם. וזה שחייב מיטה, היה מתחת לסולם. נשבר הסולם, נפל עליו ומת, והנה קיבל את עונשו. עכשיו זה צריך לקראת לגלות. אז זה במקום הגלות שהוא לא עשה בפעם הקודמת, עושה בפעם הזאת. אז אם כן, כל דבר יש לו עניין. אחר כך יש לב. לב שיש בו מעשה, זה חייב עליו מלכות. אתם לא מלכות 40, 39 מלכויות. כמו אכל בשר חזיר. כמו אכל תולע. תולעים זה השם ישמור, זה 4 מלכויות. על כל תולע ותולע. זה בארץ. אשר בשמיים ממעל. אם אכל יתושים, זבובים, מעופפים, 5 מלכויות. אכל מה שיש פה בארץ, רוחשים על הארץ, כמו נמלים וכדומה, או כל מיני עלים, ירק עלים, ולא בדק מהתולעים, תחייב, 4 מלכויות. זה 5, זה 4. ויש במים מתחת לארץ, שרץ המים, זה פחות. אז יש 6, יש 5 ויש 4. 6 זה בשמיים, 5 מלכויות זה בארץ, ואשר במים נתנו סימן, מתחת לארץ. זה, אלה, יש להם עונשים. אז אומר הרמב״ם, עכשיו אני רוצה להבין, 365 לבים בתורה, המפורש מה העונש שלהם. מנינו אותם, את העונשים שלהם. עכשיו, ואילו מצוות עשה, למה לא מפורש בתורה השכר שלהם? אין שכר, לא כתוב. גמרא אומרת, יש לנו כל המצוות עשה שכתובים בתורה, על אף אחד מהם לא אמר שכר. רק על אחת שהיא הכי קלה והיא הכי חמורה, והשנייה הכי חמורה, ואותו שכר. ראינו בשילוח הקן, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך, כל העץ הוא על הארץ, אפרוחים וביצים, והאם רובצת, לא תיקח האם על הבנים. שלחת שלה את האם, את הבנים תיקח לך, למען יטב לך, והארכת הימים. אז הנה יש אריכות ימים על שילוח הקן. שזה מצווה קלה, מצא כן, והוא שולח את היונה ולוקח את האפרוחים. אחר כך יש לנו מצווה שנייה שהיא מצווה חמורה מאוד. כיבוד אב ואם זה הכי קשה בעולם. הכי קשה, אוי ואבוי. אומר הספר החרדים, אם אדם מבזה את אביו אפילו בליבו, על זה ידבו כל הדובים. זאת אומרת, כמה צריך לבכות עליו איזה עונש, השם ירחם, השם ירחם. עד כדי כך שבגמרא אמרו, אין אדם שיכול לומר, אני קיימתי מצוות כיבוד אב ואם. ואביי אמר שהוא עצמו היה יתום. אשרי מי שלא ראה לא את אביו ולא את אמו. כי בהכרח הוא יעבור
על כיבוד אביהם. מה יעשה? מה נעשה? רחם השם עלינו. לכן צריך להתוודות תמיד ביום כיפור, בסליחות, מתוודים. צערנו אביהם. זה דבר קשה מאוד, לא פשוט. אז אם כן, זה האבון, אז הנה מצווה שראינו, שכתוב עליה שכר, שהשכר זה אריכות ימים. והיכן אריכות ימיו של זה? אמרה בקידושין אומרת, ואומר לעולם שכולו ארוך. בסדר. עכשיו, מה עם שאר המצוות? מה השכר שלהם? מי ששומר שבת, מי שמענג שבת, מי ששם מזוזה, מי שמניח תפילין, מי שמתפלל, מי שקורא קריאת שמע, בוקר וערב, לא כתוב מה השכר שלו. כתוב, ישמרו לכם, ונפתה לברכם, זה על עבודה זרה שלא זה, ועצר את השמיים. אבל לא, זה לא מובן. מה העניין פה? אז אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא במתכוון, לא כתב לנו שכר, רק בשני דברים, במצווה הכי קלה ומצווה הכי חמורה, ולשניהם אותו דבר. למה? שאי אפשר לדעת, זה שאמר פה במשנה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. למה לפעמים אתה עושה מצווה שנראית בעיניך קטנה, אבל היא גדולה מאוד. יש מצווה שהיא נראית בעיניך גדולה והיא קטנה. לדוגמה, אומר, תאר לך, היה, נגיד, היה אחד, כמו שמסופר, מעשה במדרש, היה אחד שהוא היה לא שכן עני. וזה השכן שלו, היה אדם בינוני כזה, לא עשיר מדי ולא עני מדי. ראה יום אחד את העני הזה, פניו היו נפולות. אמר לו, מה לך, שומה לה כליום, מדוע פניך היום זועפים, על מה אתה מצטער? אמר לו, מה אגיד לך, יש לו אישה, והיא יקרה מאוד בעיניו, והיא, הוא לא יודע לא לבשל, לא לחבס, לא לעשות כלום, הכל היא עושה. והאישה הזאת חולה. ואמר הרופא, שעד חודש, אם לא יהיה תרופה, חס ושלום, היא לא יכולה להתקיים בעולם. מה יעשה? אז הלך לרופא, אמר לו הרופא, אז הרופא בעצמו היה, היה לו רפואות. הביא לו רפואות, אמר לו, זה עולה 10 דינרי זהב. עולה התרופה, יקרה מאוד. אני כסף על הריפוי לא לוקח. ועל התרופה שקניתי לך, שאני קונה, לא לוקח. אבל תשלם לי, מה שעלה לי, 10 דינרי זהב. זה אני מסכן, הלך, ניסה, שאל כמה עולה הבית שלו, למכור אותו, יש לו איזה בית מרתף, מעפן, זה בקושי יכול להיות מחסן, ויש לו איזה כלים שבורים, ואיזה כל מיני רהיטים משומשים. מכור את כולם, 9.5 דינרים. לא יכול יותר. עכשיו צריך עוד 0.5 דינר כדי לקנות. הלך לרופא, אמר לו, זה לא ייתנו לי. אני צריך 10 דינרים לשלם כדי לקבל את התרופה. אמר, טוב. והוא על זה בצער. שמע איזה השכן שלו. הלך הוא, היה לו בדיוק כל החיסכון שלו, קופת חיסכון, 0.5 דינר זהב. נתן לו את זה, השלים לו את זה. ואז היה לו ביד 10 דינרים, מכר את הבית שלו, מכר את המטלטלים, הלך לגור אצל איזה קרובים, שילם ונתן לו והתרפא, ריפא את האישה, התרפאת ונהייתה בריאה. טוב. לימים היה אליהו הנביא הולך בדרך, ובידו היה פנקס, אומר המדרש. פגש אותו איזה עשיר אחד. ומה היה עם העשיר הזה? העשיר הזה בדיוק היה בעיר שלו, יהודי יתום, תמיד חכם, וכרגיל יתום, מסיעו אותו עם יתומה. עכשיו, לא זה יש לו כסף, לא זה יש, לא יש לה כסף, כלום. מסכנים, בלי שום דבר, בלי משעין ומשעינה.
אז אמרו הקהל, צריכים לאסוף להם כסף. הכריזו בבית הכנסת, מוריי ורבותיי, יש יתום לחתן ביתומה, בבקשה כל אחד יזיל זהב מכיסו, כל אחד יתאמץ לתת מה שיכול. בא העשיר הזה קם ואמר, לא צריך לעשות מגבית, אני אתן הכל, עליי הכל. זה מצווה נדירה, יתום ויתומה, אני אקנה להם בגדים, אקנה להם בית, אקנה להם רהיטים, אקנה להם מצעים, מיטות, הכל, גם בשביל הילדים שלהם, ועוד אתן להם כסף שיתפרנסו גם, שיהיה להם מה להתפרנס. טוב מאוד, איזה מי שברך עשו לו, כל העיר רעשה. ובאמת, אחרי חודש, זכה העשיר הזה, הכניס אותם לחופה, היתום והיתומה, שבעה ימים ושבעה לילות עשה להם איזה סעודות, כל לילה הזמין אנשים אחרים, סוחרים, חכמים, עניים, כל פעם, פעם קרובי משפחה, כן, אז זה הדרך, הזמין אותם את כולם, פוליטיקאים לא הזמין. קיצור הדברים, ואכלו ושתו וספרו, והיה שמח מאוד העשיר שבא לידו מצווה כזאת של החזקת יתום ויתומה. לימים, אז אליהו הנביא כעת בדרך, פגש אותו העשיר. אמר לו, מה לך פה אליהו? אמר לו, אני יש לי פה הספר של כל בעלי הצדקה, רשומים אצלי בספר. הוא אמר לו, אני יכול לראות מה כתוב בספר, מה השמות? כן. פתח לו הספר והראה לו. קורא את השמות, כל מיני שמות של אנשים. חלק מכיר אותם, חלק מערים אחרות, בכל מקום בעולם. והוא מחפש את השם שלו, לא מוצא. פס, הפך, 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 הפך את הספר, הגיע לדף האחרון, שם בסוף העמוד, רואה את שמו כתוב באותיות קטנות, כמו נזכרתי בסוף, נכתב בצידו. טוב? ובראש הספר אותיות גדולות, ושמע את העני הזה שהוא מכיר אותו בעיר שלו. זה שנתן חצי דינר, וכתוב שילם חצי דינר לשכן שלו לרפות את אשתו וחייתה. אמר לו, אני לא מבין. אני נתתי אלפי דינרי זהב, וזה רשום בסוף הספר. זה נתן חצי דינר. ועל חצי דינר הוא רשום בראש הספר, אמרו לי, זה עולם האמת, זה עולם האמת, איך זה יכול להיות? אני לא מבין, אני מגיש ערעור. אמר לו אליהו, תקשיב, זה נתן את החצי דינר, זה היה בדיוק להחיות את האישה הזאת, היא הייתה חולה. ואם לא היה לו את החצי דינר, לא הייתה מתקיימת. הציל נפש מישראל בחצי דינר. וזה היה כל כספו. אתה עשיר גדול. והכסף הזה שנתת זה פסיק אחד מהרכוש שיש לך. זה אפילו לא 10% ממס הכנסה שאתה משלם בשנה. אז מה אתה רוצה? ועוד, זה אף אחד לא ידע שהוא נתן את החצי דינר. אף אחד לא ידע, זה היה בין שניהם. בני ובנק. אבל זה אתה, איזה רעש גדול נהיה, וכל העיר מאומה, שבעה ימים ושבעה לילות, אכלו ושתו, כל הזמן מפרסמים, פלוני, וזה החתן כל יום, מברך אותך אחרי תפילת שחרית, עומד ועושה לך מי שברך, מברך אותך על הבגדים שקנית, על החתונה שהתנת, על הסעודה שערכת, על הרהיטים שרכשת, וואו, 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 הכל. אז יותר משלוש תפעי השכר כבר הלך על ידי הכבוד והממשלה והעושר והפרסום, אז הלך הכל. אומר הרמב״ם, לכן מצוות, אני לא יודע מתי המצווה היא יקרת הערך, כולם יקרות, אבל מתי היא זה שעשה אותה, עשה אותה באופן יקר, מתי לא. וכן, יש מצווה שעשה אותה בתורה הגדול. נאמר, היה צריך לבוא לשיעור תורה,
היה צריך לבוא ממרחקים, בא מהצפון הרחוק. והיה מחסומים בדרך ופקקים, והוא בלי אוכל, בלי שינה, בלי מנוחה, ועם צער, ויש לו צרות בבית, ובא עד למקום שיש שם שיעור, ישב שמד, שמע לימוד תורה של שעה אחת. נכנסו הדברים בליבו, זה כמו אחד שלמד 100 שנה תורה. והנה חבריו, חברו, גר ליד בית הכנסת, בא מכאן, כמין ימה לתגנה, וכמו שמעת מה היה, היה בשבוע שעבר, סיפר לי יהודי שבא מטבריה. הרי אני חמין עליו השלום, נולד מטבריה. אז בא אחד מהקרובים, אומר, דבר פלא היה בטבריה, שבוע שעבר. שבוע שעבר, הדגים, שם הים מתחיל לעלות, ועלה, הגיע עד הסוף. עלה בן פורת יוסף 5 מטר, ואין אל עד, הוא אומרים. בעיניים של הסורים, אסד. עכשיו זה, פוטין שונא אותו, ברוך השם. התפילות עושות הרבה. התחילו לריב ביניהם. הם ביניהם, שטן ביניהם, שלום על היהודים. אז זה, היה שם הים עלה, היה שם בריכה של מים חמים, שמחמי טבריה. ובבריכה הזאת היו גדלים שם דגים. ודגים מושטים, זה דגי אמנון, קוראים להם. אלה, פתאום, יום אחד, ראו הים עלה, וגם הבריכה עלתה, קפצו באוויר. לא יודע, עשו ריקוד, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד חודש ניסן, לא ידעתי. רקדו, הרים תרקדו חיילים, הדגים דלגו כאיילות. קפצו מהבריכה באוויר, וככה הם טסים באוויר ונוחתים למים. זה פלא פלאים. אמרו מחזה כזה, אנשי טבריה באו הזקנים של העיר. אמרו מימינו לא ראינו, דגים מעופפים באוויר. התרבו הדגים, התרבו המים, מהשם שלח ברכה. אז יש, הוא שומע תפילת כל פה, ראה עם ישראל בצער, 20 שנה, אנחנו סובלים מבצורת. והשנה הייתה ברכה, והנה הים הכנרת עלה על גדותיו, שתתף את כל הטיילת. זה טוב, היום אין בן כהן שם, אף אחד מטייל שם. רק המלאכים שם מטיילים, או נשמות הצדיקים. אז הדגים קפצו, זה סימן טוב לישראל, הדגים. אז אם כן, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא רוצה, עושה כל מיני עניינים, איך הוא מברך את האדם. אז הוא אומר אותו דבר, יש אדם בא לבית הכנסת, כמה צער שהלך בדרך, והדרך לא סלולה, העירייה שם לא סוללה את הדרך, יש גלי אשפה בדרך, יש קוצים, ברקנים, עלה מדרגות, יורד מדרגות, עד שמגיע מזיע כולו, יושב בא להתפלל. והוא, בית הכנסת שלו ליד הבית, ולא רק זה, יש לו רכב, איזה רכב מפואר. יש שם ספה לשכב, הוא שכב בספה, ואומר לאוטו, הוא אומר לאוטו, סע לבית הכנסת, האוטו לבד נוסע. טייס אוטומטי, מגיע עד השער, ואם היה יכול, עד המקום איפה שהוא יושב. אפילו פסיעות אין לו. אז זה בא במנוחה, והשכר שלו מועט. והוא מסכן, צייף, בא דרך רחוקה, והלך בגשם ובחום, בקור, והלך ובא, זה יש לו שכר עצום מאוד. אומר לכן, אין אתה יודע מתן שכרם של מצוות, 2 עושים מצווה. מצווה אחת, לפעמים, היא כנגד רבבה של מצוות, כנגד 10,000 מצוות. וכן לא ידע. ועוד יזהר גם במצוות שלא לזלזל בשום מצווה. דוגמה, יש לנו תילת ידיים של לחם. כמה בגמרא בברכות העריכו בזה. ומי לנו גדול מרבי עקיבא בן יוסף, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, והשם יקום דמו. הרומאים הארורים הרגו אותו, ואיזו מיטה משונה, קשה מכולם, ככה
אמר לו רבי אליעזר שמיטתו תהיה קשה מכולם, שהוא בעודו חי, הגיע הזמן קריאת שמע, והאריך באחד, והם היו חותכים את בשרו בסכינים, מורידים לו בשר, והוא חי, וצוחק ושמח. ותלמידיו אומרים לו, רבנו עד כאן, אמר להם, כתוב, ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. רחמת בכל ליבי. אהבתי את הקדוש ברוך הוא כל חיי בכל הלב. רחמת בכל ממוני. בכל הממון שלו הוא אהב את השם. אבל בכל נפשי להבה בדיקה לי. אני לא בדקתי את עצמי אם אני יכול לאהוב את השם בכל נפשי ולמסור נפשי בשבילו. עכשיו הגיע הזמן שאומרים להגויים, או תעזוב את התורה, או חס ושלום תכפור בקדוש ברוך הוא, או נהרוג אותו. ואני מוכן, ולא סתם מוכן, מוכן לסבול איסורים. בחיים חתכו את גופו של רבי עקיבא, מורנו ורבנו. הוא אם לא היה, הייתה תורה משתקחת מישראל. זה הרבה אומר, וטיפש אחד כתב לי היום, מה, בגלל ש-24 אלף מתו, אז היה בשואה מתו הרבה יותר, למה לא עושים להם זה? אז בגלל זה אנחנו לא צריכים להסתפר, שוט את הגמרא ותקרא. הגמרא אומרת שמתו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, רבי עקיבא היה בוכה, כי העולם היה שמם, לא נשאר אחד שיודע תורה. לא נשאר אחד, רק רבי עקיבא. כי הרומאים הרגו את כולם. ו-24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, בימים האלה מתו. מה עשה רבי עקיבא? עד שהלך לרבותינו שבדרום, הוא הלך ליבנה, זה יבנה של היום, והלך אחרי יבנה ומצא שם 5 תלמידים, לקח אותם, רבי יהודה, רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן שמוע ורבי נחמיה, ויש אומרים רבי יוסף. לקח אותם ושמח אותם, לימד אותם תורה, והם העמידו את התורה לישראל. אם הם לא היו, לא היה לנו היום תורה. לא גמרא, לא תוספתא, לא ברייתא, לא משנה, לא שום דבר, לא מדרש, לא זוהר, לא כלום. מה היינו? היינו כלום, בלי כלום. אין שום פירוש. ולא שולחן ערוך והרמב״ם וכל המפרשים שבאו אחר כך על התורה. אז הוא רבי עקיבא העמיד את הכל. אז תאר לך הוא מסר נפשו. אומר רבי עקיבא מה היה איתו המעשה. הגמרא אומרת בירושלמי שבערב כיפור הגיע הזמן שהוא צריך להיות נידון לפני מח שמו וזכרו אדריאנוס קיסר. אכזרי שבא אכזרים, רשע שברשעים, טמא שבטמאים, ימח שמו ישחקו עצמותיו בגיהנם. והוא דן את רבי עקיבא למיטה, ובא רבי עקיבא עליו השלום, באותו יום, כל יום היה בא אליו רבי יהושע גרסי, והיה משמש אותו. מביא לו מים לשתות, מים ליטול ידיים, פעם ביום היה אוכל לחם. פעם ביום רק אוכל, כל היום בתענית. אותו יום, ערב כיפור, הגיע רבי יהושע גרסי לבית הסוהר, תפס אותו שר בית הסוהר ואמר לו, היום המים שלך הרבה, ממך מרובים, שמלח טוב בית האסורים, אתה רוצה לעשות חפירה ולהבריח את רבי עקיבא מתחת לאדמה, אני מכיר אתכם היהודים. מאז ומתמיד, מזמן האצל והלחי, הייתם עושים כל מיני עניינים איך להבריח את העצורים. שפך חציים ונתן לו חציים. אז הם בא והוא שתק רבי יהושע גרסי, נכנס לבית הסוהר, הביא לרבי עקיבא את האוכל והביא לו את המים. רבי עקיבא לא ידע מזה. אומר לו, מה קרה היום ממך מועטים? זה לשתות לא מספיק, לטול ידיי יספיק? אמר לו, אף על פי כן, אולי תטול מעט, חצי רביעית על יד זו, רביעית על יד זו. אמר לו, לא,
שכל המזלזל בנתינת ידיים נעקר מן העולם. ולא אכל רבי עקיבא, רק שתה מים וזהו. נשאר עוד יום בצום, ולמחרת ביום הכיפורים הרגו אותו. מה שמה? אומרת הגמרא שם, ששמעו חכמים בדבר, אמרו, וואי, הוא מה בזקנותו, הוא היה בן 120 בדיוק. באותו יום הוא נולד, יום כיפור, באותו יום הרגו אותו. ובאותו יום שהרגו אותו נולד רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, ובעל המשנה הזאת. זכותם תגן עלינו. אז הוא נהרג ביום כיפור, בזקנותו כך, בבחרותו על אחת כמה וכמה שמסר עצמו. הוא מה בבית האסורים כך, שלא בבית האסורים על אחת כמה וכמה. תראה איזה שכר, איזה, איפה הוא יושב במרום. ממתים ידך, אדוני, ממתים מחלת חלקם בחיים, וצפוניך תמלא בטנם, כך קראו עליו. משה רבנו עליו השלום, אמר, יש לך תלמיד כזה ואתה נותן תורה על ידי, אמר לו, כך עלה במחשבה לפניי. אז עלה רבי עקיבא והתעלה עד מדרגת משה רבנו. אשר משה רבנו לא זכה לשער החמישים, רבי עקיבא זכה לשער החמישים, לכן נהרג ביום כיפור. אז אם כן, הוא אומר, מפה תראה מה זה נטילת ידיים. והגמרא אצלנו במסכת ברכות של תלמוד בבלי מספרת שהרומאים באותה תקופה גזרו על ישראל שאוכלו דבר אחר. אז כל המסעדות, המסעדות היו פתוחות, בטח, רומאים, רומא, איטליה. ואז היו המסעדות פתוחות והיה שמה מוכרים, לא עליכם דבר אחר, זה בשר חזיר. ומי שבא, בא לסעוד. והיה בעל המסעדה יהודי, אבל הוא מפחד, להגיד שהוא יהודי, והיה רואה כל מי שבא. מי שהיה בא והיה נוטל ידיים, אז היה יודע שזה יהודי, הולך, יש לו מטבח כשר חשאי שם מתחת האדמה, מוציא לו בשר כשר, מוציא לו אוכל כשר, מה הוא רוצה, חלבי, בשרי, מזמין, מביא לו לשולחן. נוטל ידיים בסתר ואוכל. דרך על הלחם ואוכל. יום אחד הגיע יהודי אחד, היה ככה וככה. יענו נוס על נוס, חצי על חצי. ולא נטל על ידיים. וישב שם, ולקח את הלחם ואכל, ככה נגס אותו כמו גוי, בלי לברך. אז ראה אותו, חשב שזה גוי. הלך, הביא לו בשר חזיר. ושם לו, ואכל. אכל, אחרי זה אמר לו, תגיד לי, אתה יהודי? למה אתה שואל? אומר, כי אני יהודי, ואני אוכל רק כשר. אז הוא אמר לו את זה אחרי האוכל. אמר לו, אני ראיתי שאתה לא נטלת ידיים, חשבתי שהוא גוי. והבאתי לך לאכול בשר חזיר. אז אמרה הגמרא באותו רגע, תראה מה זה מים ראשונים. האכילו דבר אחר, צריך להיזהר. אז לכן אומר, אתה לא יודע, אומר בנו הקדוש, אתה לא יודע מתן שכרם של מצוות. יש עוד מעשה דומה, אני לוקח עוד כמה דקות מחילה. לא הגיע הרב אחריי. הגיע? נמצא? לא. אז רבי יוסף חיים הביא מעשה, שהיה פעם בזמן גירוש ספרד. אז היו גם אנוסי ספרד, הם, אז עמך שמם וזכרם, היה שם 500,000 יהודים, בתי אב יהודים בספרד. ויום אחד החליטו האינקוויזיציה ואיתם יד אחת המלך אלפונסו, מלך ספרד, לגרש את כל היהודים. או שיעברו על דתם או יגרשו אותם. היה מהם 300,000 יהודים אמרו, אנחנו לא נברח, אנחנו לא נמיר את דתנו. אמר להם, תגורשו וילמו את הרכוש שלהם, ילאימו, הכל המדינה תיקח. מה שמם וזכרם.
אמרו בסדר, מוכנים. עזבו הכל בשנת רש נון ב', כמה עבר כבר? 500 ועוד מעט 30 שנה. 528 שנים בתשעה באב. ויצאו לדרך, בראשם היה רבי יצחק אברבנאל, שהוא היה שר האוצר, והמלך התחנן אליו שישאר, אמר לו לא, איפה שהעם שלי הולך, אני הולך איתם. משם גלו, הגיעו לפורטוגל, אחר כך הגיעו ליוון, חלק הגיעו לטורקיה, והרבה באו לצפת. הרי מרן רבי יוסף קארו היה אז ילד בגיל 6, הרגו לו את האבא שלו ואימא שלו, והוא ואחותו הגיעו, עד שדוד שלו פגש אותו, היה רבי יעקב ברב, רבי משה אלשיך, רבנו חיים ויטל, כולם ממגורשי ספרד, או הצאצאים שלהם, רבי יום טוב צהלון, ועוד ועוד ועוד. קיצור, כולם הגיעו, הגיעו חלק גדול לצפת, חלק הגיעו לירושלים, פה היה הר אלבח, רבנו לוי בן חביב, היה ראש הרבנים בירושלים, היה תקיף גדול. בקיצור, הם ישבו פה והגיעו לכאן. אז בדרך, אומר רבנו יוסף חיים מספר, אומר שהיו שני בחורים שהם ברחו והיו הולכים ביער והיו אוכלים עשבי השדה וככה, והיו מתחזים כלא יהודים כדי שלא יהרגו אותם. עד שהגיעו פעם אחת לאיזה כפר, איזה יישוב, עבדו שם אצל איזה בוקר, זה שמגדל בקר, ועבדו אצלו, והוא היה נותן להם לאכול. אבל הם היו אוכלים צמחים, דברים צמחוניים, שלא ייכנסו לדברי איסור. יום אחד עבדו, קיבלו ממנו קצת כסף, אמרו בואו נמשיך את הדרך, אמרו לו תודה רבה, והמשיכו לדרך. הגיעו לעיר, לאחת הערים בספרד. הגיעו לעיר, נכנסו, הלכו לחפש איפה יש מסעדה. אז מצאו, אבל היה שם הרבה אנוסים, יהודים, שהתחזו כנוצרים, כאילו קיבלו את דת הנצרות, אבל הם בסתר היו שומרים. אז הלכו, מצאו איזה יהודי כזה, הם עקבו וחקרו, מצאו יהודי כזה. נכנסו אצלו, אמרו לו, והיה לו מסעדה. אמרו לו, יש לך מסעדה? אמר, כן. אנחנו יכולים לאכול אצלך, ולא אמרו לו, אנחנו יהודים. אמר להם, בסדר, הביא להם. והביא להם, אחד מהם, אז אחד הלך למסעדה הזאת, כדי שלא יכירו אותם, שני הלך למסעדה אחרת. שניהם של יהודים. זה סעד אצל היהודי הזה, אז אכל, הביא לו, אמר לו, נכון אתה יהודי? אז הוא פחד להגיד לו אשר, אמר לו, אל תפחד, אני כמוך יהודי. בוא אני אראה לך, אני שוחט פה את התרנגולות, אני בעצמי, והנה אני מולח אותם ואני מכשיר אותם, ואני עושה לך כעת עוף, תאכל ותהנה, תעשה אצלי שבת גם, והכל. ראה הכל כדת וכהלכה. עשה השבת ועוד כמה ימים, אכל ושתה ושבע, ודשן, גם שילם לו, הוא לא רצה לקחת כסף, שלח אותו. אחר כך קבע עם החבר שלו שיפגש איתו. החבר שלו בא, אמר לו, נו, מה היה איתך? אמר לו שהוא אכל, השם ישמור, מאכלות אסורות. כל מיני מאכלים, אצל גוי ואכל מאכלי גויים, השם הצילנו, משה אכל. אז זה השני שאכל נכשל באכילות איסור, הצטער. אמר, אנחנו שני חברים, גדלנו יחד באותו בית, באותו מקום, באותו תלמוד תורה למדנו, למה הוא זכה ואכל רק כשר ואני ככה. סוף טוב, הגיעו לאן שהגיעו, הגיעו ליוון ובאו אצל החכם שם, היה אחד גדולי הרבנים, אז ראה אותם, קיבל את פניהם ואמר תהיו אצלי בבית, יריח אותם אצלו עד שיסתדרו ויהיו עצמאיים. אז אחד מהם היה בוכה, הוא אומר, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, תראה, אנחנו שנינו גדלנו יחד, שנינו אכלנו יחד, והתארחנו, היינו מוכרחים להתארח אחד אצל מישהו ואחד אצל מישהו. זה התארח אצל יהודי, והכל היה קשר, הכל משהו,
מתחילה ועד סוף, כדת וכהלכה. ואילו הוא בר מינן, נכשל במאכלות אסורות. למה זה? אמר לו, הרב, תגיד לי, תזכור טוב, האם כל יומך נזהרת לא לאכול דבר טרף? אמר, לא חושב שלום, אני לא אוכל טרף, לא נבלות, לא טרפות, לא אוכל זה. אמר, תחשוב טוב, אולי איזו ארוחה אחרת, אולי זה. אמר לו, כן, כן, הזכרתי הרב, פעם אחת היו הולכים, היה להם יום חופש, ויצאו לטייל מחוץ לעיר, בפרדסים, באילנות, הגיע, אביו הגיע, פסח בא, והוא הלך לראות את העצים ואת האילנות ואת הדשאים והאיילות. הנה עכשיו, אתה יודע מה הולך היום? אמר לי, אחד באמריקה, בר מינן, באילינוי, יש מדינה כזאת, אילינוי. באו שמה חיות טרף, נכנסו לעיר. למה? מרוב שיש שמה סגר ומכוניות לא נוסעות, ולא שום דבר, החיות נכנסות לתוך העיר לחפש אוכל. צילמו אותם איך הם מסתובבים. ככה זה באוסטרליה, בכל המדינות היום. באים החיות, נכנסות לתוך הערים, חיים בשלום. עוד מעט הם גם יקחו את השלטון שם. אז בקיצור הדברים, אלה, אז אמר, יצאנו לטייל, הגענו לשם, איפה הגיעו, לאן שהגיעו, והוא, אז יצאנו ביום לטייל, והיה לו חברים נוצרים. אז הוא היה רעב, כי אביו, וקיבל תיאבון, וראה אוויר טוב, היה רעב. אז היה לו איזה סנדוויץ', איזה משהו, אבל לא, משהו לא מספק. חבר שלו הנוצרי הוציא גבינה של גויים, כל מיני גבינה רכה של גויים. שהיא החלב שחלבו גוי, וכדומה. אמר לו, תאכל, הנה, אני אביא לך. והוא היה לו תיאבון גדול, אומר, רק פעם אחת הוא נכשל, שהוא אכל גבינה של גויים, ועם לחם פת של גויים. אמר לו, זהו. הוא שמר את עצמו כל חיה, ולא אכל דברים טרפים. אז כשהוא היה אנוס וברח, מהשמיים שמרו עליו, והביאו לו... זימנו לו יהודי שנתן לו לאכול רק כשר, אבל זה שלא נזהר, אז מסכן מה שקרה איתו. אומר, לכן אמר שאין אתה יודע את החשבון מי איזה, מי כנגד מי ומה בא כנגד מה. ועוד נסכם בעוד איזה מילה אחת, אם אתם מרשים לי. אז עוד מילה אחת, יש לי פה בקושי שני אנשים, ברוך השם, ברוך השם, אסיים, אבל שומעים אותנו מעבר לים ומעבר למיקרופון ומעבר לתחנת כוח החשמל. היה מעשה, יש כתוב שבגמרא, מחילה, בגמרא שמה אומרת איפה הגמרא בבבא בתרא, אף שמואל בר נחמני אמר, מאי דכתיב על כן אומרו עמו שלי, בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם. הווה מחשב, זה בדיוק אותם מילים שיש פה במשנה, הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה, או שכר עבירה כנגד הפסדה. זאת אומרת, הוא לפעמים מוציא כסף על מצוות, אבל הוא מקבל על זה כפל כפליים, יש לו שכר, פה ושם בעולם הבא. אותו הדבר, הוא עושה עבירה והוא מרגיש הנאה, הוא שכר עבירה יש לו, שכר של עבירה, אבל אחרי זה הוא משלם, אוי ואבוי, השם מרחם, כנגד הפסדה. זה אומר, מה זה בואו חשבון? בואו ונחשב חשבונו של עולם. אומר ככה פירוש. אתה עשית מצווה אחת, בא אחד אומר לך, אשריך, אתה אומר, לא עשיתי כלום. אפס. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר אפס, אחד, עושה לו אפס ליד, בצד ימין יהיה עשר מצוות. אחר כך בא אשתו, אומרת לו, וזו מצווה גדולה היום עשית, נתת צדקה וזה. אומר, לא, לא עשיתי כלום, אני שום דבר, מה זה? פסיק אחד.
אז השם מוסיף לו עוד אפס, נהיה מאה. אחר כך השלישי בא ואומר לו, נהיה אלף. בא הרביעי, נהיה 10,000, 100,000. אך עולה לו למיליון, אך עולה לו ל10 מיליון. וככה הולך ועולה ועולה ועולה. זה בו חשבון. אבל יש אדם שהוא מתגאה, ואתה יודע איזה מצווה עשיתי היום, וזה זה, וככה אני למדתי, וככה טרחתי, ככה עשיתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כן, אז זה אפס, זה נקודה. אז עושה לו אחד, והאפס לפני האחד. האפס בצד שמאל. אז נהיה 0.1. במקום אחוז, זה 0.1%. אחר כך הולך עוד מתגאה בעוד מקום, עוד אפס, ועוד אפס, ועוד אפס, ועוד אפס. עד שנהיה מילים, המילי, לא איך קוראים לזה. אז נהיה זה בו חשבון. אומר אותו דבר גם כן, באים אנשים לבית הכנסת, או שומעים שיעור, או לומדים תורה. אז בהתחלה יש רק אחד, אז זה נקרא מצווה אחת. אך יש עוד אחד, והוא מכבד את השני. אז זה נהיה עוד מספר 2 לידו, נהיה 21. אתה כותב 1, ולידו אתה כותב 2, נהיה 21. בא השלישי, נהיה 321. בא הרביעי, נהיה 4,321. בא החמישי, נהיה 54,000. בא השישי, נהיה 654,000. בא השביעי, וואו, נהיה 7,600,000. בא השמיני, נהיה 87,000,000. בא התשיעי לבית הכנסת, נהיה, וואו, 987,000,000. בא העשירי, נהיה 1,000,000,000. 900,000,000. וואי, וואי. אחרי זה בא עוד אחד, נהיה 21 מיליארד. עכשיו נהיה עוד, וכך הולך מוסיף, זה בו חשבון. זה כשאנחנו חיים כולנו בשלום, באחווה, באותה שכבה. אבל אם הוא אומר זה אחד, זה פחות, הוא למטה. אז עושה אחד ועוד שתיים, זה רק 3. ועוד 3, זה רק 6. ועוד זה, אז זה לא, יוצא מספר מועט. שמגיע ל-54, אך מגיע ל... יודע כמה יכול להגיע למקסימום 100. 100 וכמה. אבל כשאתה עושה כולם שווים, או זה מספרים מרובים, זה יוצא, בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם, כמה אדם יכול לזכות לקיים מצוות בלי סוף. זה אשרי אדם שעושה את רצון השם כרצונו, השם מזכה אותנו, שגם הקורונה הזאת תעזוב אותנו, ובעזרת השם יתרפאו כל החולים, ויאמר למגפה ולמשחית הרף, ותעצר המגפה מעל ישראל, ונזכה כולנו שיבוא משיח צדקנו בקרוב, תבוא הגאולה. יש הרבה סימנים רבים, ברוך השם, בעזרת השם, עלו נעלה, ועם ישראל יחיה לנצח נצחים, חזקו ואמצו מוריי ורבותיי, ורפואה שלמה לשמואל בן רחל, שמי, שמשלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. תזכו למצוות, תודה רבה לאלה שמעבירים את השיעור בכל התחנות, שם מלא משאות טיפכם לטובה.